אלוף במילואים מועס ידלין, כן, ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי. שלום לך, אדוני. בוקר טוב. אז אומר לנו השר שטייניץ מוקדם יותר, יכול מאוד להיות שאיראן לא תהסס לתקוף, אם באופן ישיר, ואם בעזרת חיזבאללה. יש תוקף לטענה הזאת? תראי, אחרי שנה מאוד קשה לאיראנים, שבה האמריקאים פרשו מההסכם, האיראנים שגיבשו אסטרטגיה של סבלנות אסטרטגית, הם קיוו שהם לא ייפגעו מהסנקציות יותר מדי, הם מבחינים בחודש האחרון שלא רק שהסנקציות יעילות, ארצות הברית מטילה סנקציות נוספות על המגזר המתכות, בנוסף למגזר האנרגיה והבנקים. ארצות הברית עושה דזיגנציה של המשמרות המהפכה כארגון טרור, והאיראנים החליטו שהם לא יכולים להמתין יותר, והם מכינים פעולות בשלושה מגזרים. במגזר הגרעיני, בהקשר להסכם, במגזר הטרור, שהם מכוונים אולי לפגוע בחיילים אמריקאים בעיראק או בסוריה, ואולי בישראל, ובמגזר האנרגיה. אם אנחנו לא נייצא נפט, אף אחד לא ייצא נפט. אנחנו נפגע או בייצור הנפט בסעודיה, או במיצרי הורמוז, או במיצרי באבל מנדב. זאת האסטרטגיה האיראנית הכוללת. ולכן האמריקאים, שקיבלו כנראה מודיעין על הכוונות האיראניות האלה, הגיבו במשלוח של נושאת מטוסים לינקולן, של מפציצי B-52, סוללות פטריוט. זה לא כוח שהולכים איתו למלחמה כוללת, אבל זו אמירה מאוד ברורה לאיראנים, שתשימו לב, אנחנו לא נעבור יותר בשתיקה. אלוף ידלין, כשאני... אני מזכיר לך, אלכס. אבל אלוף ידלין, כן, בוקר טוב גם לך, אדוני. כשאנחנו מסתכלים על מה שקורה שם עם הגברת הכוחות האמריקנים, אנחנו יודעים הרי שטראמפ הוא לא חסיד גדול של מלחמות. כלומר, ראינו את זה, הוא רוצה להוציא את הכוחות מכל מקום, מסוריה, מאפגניסטן, מכל מקום, מעיראק, מכל מקום שיש מה שנקרא boots on the ground, הוא לא רוצה אמריקאים שם, וגם הוא לא סס למלחמות. אז למה שנאמין שהפעם הוא כן יעשה את הצעד הזה? אז זה בדיוק מה שהסברתי. הסברתי שטראמפ לא הולך למלחמה כוללת עם איראן, אבל הוא אומר לאיראנים, אתם הרגתם לנו 500 חיילים אמריקאים בעיראק אחרי מלחמת המפרץ השנייה. זה לא יקרה שוב בלי תגובה. אני מזכיר לך שטראמפ, עם כל הרצון שלו לא ללכת למלחמות, אחרי שהסורים השתמשו בנשק כימי, הוא תקף להם שדה תעופה עם כל המטוסים שיודעים להשליך נשק כימי. זאת אומרת, טראמפ אומר פה תגובה לפעילות טרור או פגיעה איראנית באמריקאים, תהיה. מפה ועד מלחמה כוללת, וזו הייתה הנקודה שלי, הטווח מאוד רחוק. ואיראן מבינה את הרמז הזה? זאת אומרת, או שהיא לא תהסס לפגוע בבת בריתה של ארצות הברית בישראל, ואנחנו צריכים להיערך לזה. תראי, אני חושב שהאיראנים קיבלו את המסר. הלילה דיבר רוחני בנאום מאוד מאוד מעניין. הוא אמר לעם האיראני, תשימו לב, מצבנו יותר קשה מהמצב שהיה במלחמת עיראק-איראן בסוף שנות ה-80. את יודעת מה קרה, אלכס, בסוף המלחמה הזאת? המנהיג העליון באותו זמן, חומייני, אמר לאיראנים, אנחנו נשתה את כוס התרעלה ונעשה הסכם עם סדאם חוסיין, הסכם שלא רצינו לעשות 8 שנים. אז יכול להיות שיש פה איזשהו רמז של רוחני, שהוא מוכן בכל זאת לעשות הסכם חדש עם האמריקאים. כן, אבל הוא לא קובע. השאלה אם הוא קובע. השאלה אם הוא קובע. עמוס ידלין, השאלה אם הוא קובע בזמן שהאייתולות שם משתוללות. עטילה, אתה יודע מי קובע. יש רק אחד שקובע, זה אותו מנהיג עליון, במקרה הזה חמינאי, שהחליף את חומייני, הוא זה שיקבע בסוף, ויש באיראן, כמו בכל מדינה אחרת, מערכת לחצים, לכאן ולכאן. רוחני היה רוצה לא להסלים. משמרות המהפכה יכול להיות שלוחצות כן להסלים. והמנהיג העליון הוא זה שיקבל את ההחלטה. הוא קיבל הערב, או אתמול בערב, את מספר הטלפון בבית הלבן מהשגרירות השוויצרית, ואנחנו בהחלט רואים פה איזושהי ירידה מהעץ של ההסלמה. לגבי הפגיעה בישראל, כשהאיראנים מסכמים את 2018 והחצי הראשון של 2019, גם מול ישראל מצבם לא טוב. ישראל תקפה את ההתבססות שלהם בסוריה.
עם זאת, הם בהחלט רוצים לבסס מול ישראל משוואת הרתעה. הם רוצים לגבות מחיר. ולכן אנחנו בישראל צריכים להיות מאוד ערניים, גם מודיעינית וגם מבצעית, לפעולות איראניות. אבל בטווח הארוך, ופה הטילה, אני חוזר לשאלה שלך, אם האיראנים יתגרו בנושא הגרעיני ויחזרו לפעילות מלאה, יפרשו מההסכם, יציבו 60,000 צנטריפוגות בנתז ויתחילו להשאיר, הם יחצו בוודאות את הקו האדום הישראלי, ואז לא בטוח שארצות הברית תפעל. וישראל צריכה להכין פה תוכנית פעולה, שברגע זה התוכנית הרב שנתית של צה"ל לא מטפלת בה. שרב אלוף אייזנקוט גיבש את גדעון, היה נראה שהנושא האיראני בגלל ההסכם נדחה לפחות בעשור. טוב, אבל כן השקיעו, רגע, שנייה, אבל צה"ל כן השקיע מיליארדים רבים על פי פרסומים שונים בשנים האחרונות, גם עם אהוד ברק כשר הביטחון וגם אחר כך, כדי להכין את האופציה הצבאית. כל הכסף הזה נעלם? אהוד ברק היה, אני מזכיר לך, אהוד ברק היה שר ביטחון לפני 7 שנים. והתוכנית הגדעון גובשה ב4 שנים האחרונות. חלק מהיכולות שהוכנו בוודאי קיימות. אבל אם המשבר של ישראל מול איראן בנושא הגרעיני מתקרב, ואם הסיכוי שארצות הברית אולי לא תעשה את מה שיש גורמים בישראל שהיו רוצים שהיא תעשה, ישראל צריכה להיות מוכנה. אני חוזר לנושא הקואליציה שבטח העסיקו אתכם הבוקר. אנחנו מתחילים מגירעון בתקציב, אנחנו מוסיפים עליו את הדרישות של המפלגות, ואדם כמו ראש הממשלה ששם את הנושא האיראני בראש הדאגות של הביטחון הלאומי יצטרך גם לשם להפנות עוד מיליארדים. אוקיי, האלוף עמוס ידלין, מה שנקרא not good news, בשום מקום, בשום כיוון לא נשמע משהו מי יודע מה, הסיפור הזה איראני. דווקא ניסיתי להסביר לך שיש איזושהי ירידה מהעץ של שני הצדדים. כן, אבל לא יודע, לא יודע. בטווח הארוך אין ספק שצריך להיערך גם לאפשרות שהאיראנים יפסיקו לחכות בסבלנות. טוב, אתה רואה, אני הלכתי עם הטווח הארוך. האלוף עמוס ידלין, ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי, תודה רבה אדוני שדיברת איתנו הבוקר הזה, תודה רבה. בוקר טוב.